ברוך השם, מעולה. טוב מאוד, אוקיי. אז רצינו לברר כמה דברים לגביך, ואני לא רוצה שאסביר את זה עכשיו בקליטה, אבל היית לוחם חי"ר, היית מפקד לוחם חי"ר בגדוד חי"ר, נכון? איזה גדוד היית? הייתי בגדוד רותם. רותם, אוקיי. גבעתי. כן. אוקיי. אז בעצם שם לא השתמשת באקדח, נכון? נכון מאוד. אוקיי. וכל הרובעי הזה וכל הניסיון הזה לא ייתן לך שום דבר בלחימה באקדח. נכון. אוקיי. אז למרות שאתה ואני, יש לנו את הרישיון נשק שמוגדר כתבחין של שירת בכוחות הביטחון, שזה 07 ומעלה. כן. זה לא אומר משהו לגבי הבן אדם על היכולת שלו בשימוש הנשק. נכון מאוד. אוקיי. אז כל המטרה של הקורס הזה, זה כדי לקחת את כל האי-הבנה, שמישהו היה בצבא לוחם, למד אותי להשתמש באקדח. כן, אבל זה לא רק להשתמש באקדח, זה בטיחות באקדח, איך להשתמש באקדח באופן הנכון ביותר. זה אומר, גם שאתה כועס, כן? אתה לא שולף את האקדח פתאום בחנייה, למרות אפילו גם בלהם, כי בצבא גם משהו אחר צריך להבין, גם תלוי באיזה גיוס אתה, הרמה של הבטיחות בצבא על הפנים, אפילו עד היום. נכון. לגבי נשקים, אפילו במטווחים, גרוע ביותר. עזוב מטווחים של אזרחים. וכל הבטיחות שאין לכם בצבא, גם מגיע אצלך עם האקדח, וזה מסוכן. אוקיי? אוקיי. אז דבר ראשון, אני ממקד עצמי על לימודים של בטיחות. אוקיי? איך אפשר להיות הכי בטיחותי עם הנשק, ואחר כך אנחנו גם עוברים ללחימה. אוקיי. לחימה זה אומר איך בן אדם מבין תורת לחימה, עם אקדח זה בעצם נשק קצר, מול נשק ארוך ש-M16 או תבור. אוקיי. וגם אני מלמד איך לעבור בין נשק ארוך לקצר ועל הפוך. אוקיי. אוקיי? וזה לא לומדים ברבעים האלה וכן לומדים בלוטר. אוקיי. אוקיי? וזהו, אז בעצם מהקורס הזה אתה יוצא איש מאוד בטיחותי עם הנשק, אחריותי, 2, מיומן, ממש מיומן בנושא של ירי, אוקיי? כי לא יהיה לך שום תירוץ לא לפגוע במטרה, אפילו בבולזאי, אוקיי? אוקיי. וגם אתה יכול להשתמש ביכולת הזה בלחימה. הבנתי. כמה זמן הקורס הזה? לא, אני מבין את הצורך בקורס, זה קורס שבמילא תכננתי לעשות. סליחה, אבל הדבר האחרון שכחתי להגיד, אני רוצה להוסיף, מאוד חשוב, כי זה מאוד רלוונטי על הנושא, איך לזהות בין חבר באויב. אוקיי. זה הדבר מאוד חשוב. כן. ויש דבר כזה שבאנגלית, tunnel vision, כן. שדה ראייה מנהרה, משהו כזה, ראייה מנהרה, משהו כזה, לא מבין. שדה ראייה מצומצם. כן. הדבר הזה מאוד חשוב לגבר עליו. כן. ואני יודע איך ללמד הדבר הזה. אוקיי. וזה דבר קשה, קודם כל ללמד עצמך באופן עצמאית, זה מאוד קשה, אפילו אי אפשרי. ואין הרבה אנשים שבאמת יודעים איך ללמד את הדבר הזה. אוקיי. אורי, אני חושב שזה גם רגע טוב להסביר למה אנחנו עושים את זה. למה הוא כבר יסביר שהוא מבין למה, אז אין צורך להסביר שהוא יודע.
אבל אם בשביל אנשים אחרים, זה ברור לחלוטין שיש פה מלחמה, שיש לנו שכונה לא כל כך נעימה, ואנחנו רוצים למנע בכל תרחיש שיכול לקרות, אם זה פיגוע קטן עם 1-2 מחבלים, כן. אפילו עד 100, 200 או 1,000 מחבלים, או אפילו אם יש לנו באמת מלחמה עם לבנון, שסוריה נכנס, פתאום יש לנו צבא עלינו. כן. והצבא שלנו לא יתמודד בחיים עם כל העומס של חיילות שמגיע לנו, עם כל הטילים שנופלים עלינו, זה פשוט נופל על האזרחים החמושים לעשות כמה שיותר שאפשר לעשות. אוקיי. ואם אתה זוכר את 7 לאוקטובר, שאני הקפצתי ב7 בבוקר, הצבא, המדינה, לא היה מוכן. בכלל. וגם שאני וכל הצוות שלי היו מוכנים ב8 בבוקר לצאת לדרום, את המפקדים לא היו מוכנים לתת את ההחלטות הנכונות. כן. זה עוד יותר גרוע. שהמפקד לא יכול לתפקד בזמן לחץ, באירוע, זה סוף העולם. אוקיי, בוא נדבר על הקורס שנייה עצמו. אוקיי, אז הקורס הזה עובר עד כמו שאמרתי. אוקיי, רגע, מתי הוא, כמה זמן הוא, מה העלות שלו? אוקיי, אז אני אגיד לך, באופן לא כל כך קל להסביר, אבל היום קיבלתי צו למילואים. אוקיי. אז הצו המילואים הזה היה צריך להתחיל ביום חמישי, דחיתי את זה ליום ראשון. אז יום ראשון אני מתחיל למילואים. אוקיי. עוד פעם, זה פעם שנייה. אז יש לנו זמן לתרגן לקורס הבא של הישראלים שדוברי עברית, כי אני עכשיו עדיין באמצע הקורס של דוברי אנגלית. אוקיי. אז יש לנו זמן שאתם יכולים להבין ולחשוב על זה. גם כשאני חוזר הביתה מהמילואים, אני אהיה פנוי לאיזה שאלות. כן. כן, זה משהו חדש, הקריאה וגם משהו אחר, אני רוצה להוסיף משהו מאוד חשוב. הסיבה אנחנו עכשיו עושים את הזומים האלה וגם עושים את ההסבר, כי למדנו מהקורס הראשון שעשינו עם האנגלים, שזה ייקח קצת זמן עד שהקורס יכול להתחיל, בגלל צריך לסדר כמה מספיק אנשים, ולא כולם מוכנים להתחיל באותו רגע. כן. אז זה ייקח מספיק זמן שאני עושה את המילואים, עד שאנחנו יכולים באמת לסדר את כולם בתוך לוח זמני, וגם את האפשרי לעשות את הקורס. אוקיי. אוקיי? אוקיי, ומה העלות של הקורס? אוקיי, אז העלות של הקורס לפי ישראל זה עניין שלך. Sorry, אני How much does the course cost? כרגע, אז הקורס ביחד זה בערך 35 שעות כולל, וזה יוצא 1,200 שקלים, אז יודעים המחיר, בגלל אנחנו עושים את זה כמו עמותה, אז המטרה ללמד כמה אנשים שאנחנו יכולים, ובזמן לקח את זה לכל הארץ, אבל אנחנו מתחילים עם חריש. וגם אנחנו באמצע הכנה, אנחנו מכינים עכשיו עמותה, ואנחנו רוצים לקבל תרומות מחוץ לארץ, שיכול לתת לנו אפשרות לתת אנשים שאין להם מספיק כסף לשלם, את ההזדמנות לעשות את הקורס בלי את הבעיית תקציב.
זה דבר ראשון. דבר שני, גם צריך, אם אני מדריך ירי ועוד מדריך ירי, צריך לשלם משכורת, כי אנשים לא, ברור, בחינם. לא, זה. לא, עזוב, זה לא קשור עליך. אני אומר מה שאנחנו מבינים וצריכים לעשות. אנחנו חייבים לקבל תרומה, שהתרומה הזה יכול לתת משכורת למדריכים, שאנשים אחרים שיש להם בעיות כספית, שאפשר לסדר. כן. אוקיי? כי אנחנו... אבל זה בזמן, זה לא עכשיו. זה אנחנו עובדים על זה, אבל זה לוקח קצת זמן. כן, אז הזמן שאני במילואים, אני מניח שהכל יהיה סדר בסוף המילואים שלי. בעזרת השם. אוקיי. אבל חשוב להבין מה ההבדל בין, אני חושב, זה לא רק בשביל, קוראים לך שמואל, נכון? שמואל? כן. כן. By the way, you can talk in English. אבל זה בשביל דוברי עברית. האנשים ששומעים את זה, זה Hebrew speakers כאילו. אז יש ממש הבדל בין משהו במדור, לדוגמה במדור, ומשהו שאנחנו עושים כאן. זה לא משהו לשש שעות, אתה לומד כאילו טקטיקה סתם, וללכת לביתה, משלם להם 800 שקלים וזהו. כן, כן. זה משהו אמיתי, זה משהו... 1,200 שקל, it's a very good price for 35. But it's not just the price. Hold on. תן לי להסביר. בעצם, אתה צודק. החומר שאני מעביר עליו, וגם את האימונים שאני נותן, אם היית לקבל את זה ממישהו אחר, או מטווח אחר, זה כבר הגיע מעבר ל-21,000 שקל. ברור. אז זה לא הקטע. מה שאנחנו רוצים, זה באמת לשנות את המשחק של המדינה. אני יודע שזה הרבה לנסות, בשביל בן אדם אחד כרגע, או שתיים, אבל יש לנו שיטה. השיטה זה לתת את זה כמה שיותר אנשים בתוך העיר חריש, ולהפיץ את זה לכל הערים פה בארץ. היה לי שיחה עם אלוף יצחק בריק, סיפרתי לו על כל מה שאני עושה, והוא ממש גאה בי. הוא אמר שאני היחיד שהוא מכיר בכל המדינה שעושה מה שאני עושה. יש הרבה קורסים פה בארץ, לא חסר. יש מגן, יש וזה, לא חסר. אבל אין קורס שמעביר תיאוריה שאני מעביר, אין קורס שעושה את האימונים שאני מעביר. למה? כי מה שהם עושים זה לתת לך אדרנלין. כן. רק לעשות אדרנלין, ואחר כך אתה חוזר הביתה, הרגשת כמו קומנדו של כמה ימים, ומה יוצא מזה? כי אין לך אינסטינקטיבי בגוף, במוח. אין לך משהו באמת שנכנס לך כמו אתה הולך על האופניים. כן? אתה מבין? על האופניים או לנהוג אוטו? אני מלמד באופן מאוד מאוד אינטנסיבי, מאוד עמוק. זה אומר שהלחימה והשימוש בנשק זה כמו שאתה נוהג. אתה לא צריך להסתכל. כן. אתה לא חושב. אוקיי, רגע. אז זה ממש המטרה. זה כמו שאתה עשית בטרנר. איך מתקדמים מפה? אוקיי. אז איך מתקדמים מפה? אנחנו צריכים לגייס מספיק אנשים, מהניסיון של הקורס הראשון שעשינו, גם אם יש לי 10 אנשים, הבעיה שאתה מחלק את זה ללוח זמני באמצע השבוע, אתה מגיע לאיזה יום אחד, יש לך 1 או 2, יום שני יש לך 3, 4, אז אנחנו צריכים באמת כמויות של 30-40 אנשים. כן, כדי שכל יום יהיה לך כמות אנשים. מספיק אנשים, כי אם לא, מה קורה? וגם משהו אחר, בדרך כלל מה שקורה, אם אין לך מספיק אנשים בשלב הראשונה, אנשים מצטרפים באמצע. כן. כי אחר כך מישהו שבאמת עושה את הקורס, לומד את החומר, וואו, מה, לא ידעתי את זה, פתאום... כן, and go to tell his friends. נכון, וכי פתאום אנשים נכנסים בכמיות, ופתאום אני צריך לעבור על הבסיס עוד פעם ועוד פעם, והבעיה שמישהו שילם בהתחלה צריך לעבור את כל הנושא הזה עוד פעם, זה לא פייר. כן. אז,
וגם משהו אחר, יש אנשים בקצב שלהם, יש אנשים שלא תופס כזה מהר. כן. אז עכשיו אני הבנתי מה לעשות, כי אני רוצה לקחת כל החלשים, זה בעצם אנשים מעל הגיל 60 בעצם, מעל גיל 50, ואני אשים אותם ביחד, וכל הצעירים, כי הצעירים אני יכול לעשות צוות, אני יכול לבנות צוות, כי האימונים יהיה חבל על הזמן. יש לי כבר מספיק אנגלים שיכול להצטרף אליכם, וזה באמת יכול לתת אתגר מאוד טובה מול הכיתה כוננות שאני נמצא בו. מעולה. אוקיי, אתה רוצה לרשום אותי? ונדבר שתחזור מהמילואים? אנחנו נהיה בקשר כל הזמן, כי אני זה לא כאילו אני נעלם. לא, ברור, גם אני בעזרת השם חוזר למילואים עוד מעט, זה פשוט, אתה יודע, כל אחד והלו"ז שלו. אתה במילואים כרגע? כרגע לא, כרגע אני בבית. אוקיי, אז אני, כמו שאמרתי, ביום ראשון מתחיל, אני חושב, אני מסיים במרץ. אוקיי, אז אתה רוצה את המספר טלפון שלי, כי זה הטלפון של אשתי ואת המייל שלי? כן, אתה יכול להצטרף לקבוצה וואטסאפ שלנו, Israel Citizens Defense? I can do it, you can send me the link. אבל יש לך מספר טלפון אחר, נכון? כן, זה לא הטלפון שלי. אוקיי, אז אני גם יכול לשלוח להודיה, לאשתך, והקישור, שכדאי להוסיף הקבוצה, ואני חושב שבוודאי המילואים, הדברים עם המילואים שאוריאל צריך עכשיו ללכת, זה משהו חדש, זה מאתמול נראה לי, או מהיום, אז זה לא חיה כאילו תוכנית, זה משהו חדש שנפל עלינו, אבל לא משנה, אז מתוכנים לעוד שבועיים, בערך להתחיל הקורס, בעזרת השם, אז עד הזמן הזה. לפני שאני יוצא, אפשר לבוא, אנשים יכולים לבוא בימים האלה, השבוע, יום שלישי, מחר בבוקר יש לי קורס, יום שלישי בערב יש לי קורס, יום חמישי יש לי קורס בבוקר וגם בערב, וגם יום שישי בבוקר יש לי קורס. אני יכול להכניס מספיק אנשים כדי להתחיל להבין מה בדיוק עובר פה. כן, זה באנגלית, אבל אפשר, אם אתה רוצה. לא, זה לא באנגלית, כל החומר בעברית. כל החומר בעברית? אני חייב להסביר. גם הקבוצה שדוברי אנגלית, כל החומר שלי, כל הנושאים שאנחנו מדברים זה בעברית, כי אין לנו, אני עשיתי צבא פה בארץ, אני מדריך ירי פה בארץ, לא למדתי שום דבר באנגלית. אז כל החומר בעברית. אוקיי. אז גם יש לי אנגלים, כל ההוראות בעברית, גם. בסדר, אז בואו תשלחו לי לינק, אני אצטרף לקבוצה, וברגע שאימון שלי נוח, אני אגיע, אני רוצה לעשות את זה. וגם משהו אחר, בגלל אני הצטרפתי לכיתה כוננות, ובגלל מה שאני עושה, קיבלתי אישור להכניס את הלקוחות שלי, או החבר'ה שלי, לתאמן ביחד עם כיתה כוננות כביום אויב. אוקיי. ומה שאני הבנתי, מה שלמדנו על השבוע הזה של ביום אויב, על הסטודנטים שלי, בוא נגיד, ביום אויב הזה נתן להם ניסיון כל כך להשתמש כל האימונים שעשיתי להם, שזה נתן להם באמת את ההרגשה האמיתית. אבל אין אימון כזה בכל המדינה, אין, בשביל אזרחים, אין דבר כזה. בסדר, אני אבוא, שכנעתם אותי, you buy me, I will do it. לא, שמואל, זה לא רק אותך, זה בשביל כולם, אנחנו חייבים מספיק אנשים, לא רק בשביל האימונים, בשביל הצוות, yes, נכון. אוקיי, בסדר. דרך אגב, למה אתה לא בכיתה כוננות? הייתי בכיתת כוננות של פיקוד העורף. אוקיי.
אבל למה זה לא בכתיקונות של המשטרה? כי אני לא רוצה את זה. אוקיי. אני אוהב אני לא יודע איך זה עובד עם מילואים של הצבא. הכתיקונות, אני לא יודע אם אתה מבין מה זה. הכתיקונות של המשטרה זה לא משטרה. לא, אני יודע, אבא שלי בכיתת כוננות הזאת בעיר אחרת. אני לא יודע, זה פשוט לא, אני סטודנט חצי מהשבוע ואני עובד מחוץ לעיר. פשוט אין לי, כאילו זה סתם, יעיק עליי, כרגע זה לא, אני לא עובד פה בחריש או קרוב אפילו. אז איך אתה עושה קורס? אני מפנה יום בשבוע, זה לא... וואו, אוקיי. אני יכול ברוך השם לפנות יום, אמרת שיש ימי שישי. כן. לא, זה, תשמע, ברור לי שאני צריך לרכוש מיומנות עם הנשק. אמנם קניתי את הנשק עוד לפני החגים, לפני סוכות. אוקיי, איזה נשק יש לך? גלוק. גלוק, מה? 19. 5 או 4? כן, 5, I'm a lefty, so... וואו. The Gen 5 is the best for lefty. החלפת כוונות או נשאר? נשארתי עם זה בעזרת השם, אתה יודע. כן. אני חושב שאפשר לראות טוב גם עם כוונות פלסטיק. לא, בלילה לא. אני חושב שכן, אבל בסדר, זה לא... בלילה? כן, מה, אין פה סיטואציה של תאורה חשוכה לחלוטין. כן, אבל כל הסיבה של האירידיום, זה בולט לך ומהר. נכון, אני מסכים איתך. אני חושב ש if I have some money, so I prefer to put it on training now, and not on the site. אוקיי, לא, בסדר, אני מבין אותך. וזהו, אני ידעתי שאני הולך לעשות את האימון הזה, באמת כי לא יצא לי להתעסק עם אקדח לפני זה. כן? לא, מה עשיתי? פעם אחת יריתי, פעמיים יריתי לפני זה. אז איך ירית? איך היה הפגיעות? היה מעולה, אני מאוד יורד טוב. איפה? איזה מקבץ? עשיתי, עם האקדח? אני לא זוכר את המקבץ, אבל היה... הם היו במקבץ צמוד. אוקיי. עשיתי 2 אימונים, עשיתי אחד בנשק הצפון, אחד בדניאי, אבל זה אימון סטטי, אתה יודע, זה לעמוד וזה כמו לעשות טיפוסים עם הנשק. כן. זה לא באמת ירי, זה ירי תחושה. כן, אבל אוקיי, אז גם אני אסביר שאנחנו גם, אני מלמד 2 דברים, אחד, ירי על יד אחד, ירי 2 ידיים, ירי עם כוונות, ירי בלי כוונות, ירי עין אחד על כוונת, ירי על 2 עיניים על כוונות. כן. אני מלמד את הכל. זה מעולה, זה בדיוק הסיבה שחשוב לי מאוד לעשות קורס, והיה לי חשוב לעשות קורס, והסיבה שעד עכשיו לא יצא לי לעשות קורס, זה כי א', המגן האלה זה יקר הרבה יותר מאשר נניח מה שאתה מציע. וואו. ב', היה לי מאוד מאוד חשוב גם התיאוריה, ללכת לראות זה כיף, אבל צריך להבין, אתה יודע, בצבא לפני שהייתי נגביסט, אז עשו לנו 2 שיעורים על הנגב, על איך הוא עובד, בכלל לפני שירינו בו. נכון, זה בדיוק מה אני עושה עם הגלוק, עם הנשק. זהו, כשעשיתי את הרישיון לאקדח, אז הייתי 2.5 בפנים, אפילו לא דיברו איתנו על איך הוא עובד, דיברו איתנו על משפט. נכון. אז חשוב לי לעשות את זה, וברוך השם שאשתי עשתה את זה, כי אני לא יודע, אני לא נתקלתי במודעה שלכם. סליחה, אוקיי, כן, הבנתי לך. זהו, אז ברוך השם, ואני רוצה להצטרף, אני עולים בפנים, ואם אתם צריכים עזרה, אני גם אשמח לעזור, זה מאוד מאוד חשוב, כל הנושא הזה. אז בוא תצרף אותו, כי ההזדמנות הזה עכשיו, תעשה את זה עכשיו, איך אפשר להכניס אותו? ישראל. Yeah. I want to add him into the Israel Citizen Defense. You want to add him to what, sorry? The Israel Citizen Defense community. Okay, so I just need his phone number. אוקיי, המספר טלפון שלו 052
Very good. Don't do it here because we're sending this out to everybody. You can cancel. You can finish recording now. Finish recording, and that's it. You sim chat. אתה רואה chat? Israel, just finish the recording. There's nothing. We have nothing left that has any value for recording. Okay. Just delete. All right, so I'll end the recording here. End the recording. Okay. 1 second. Can I do it? Can I end it? No, okay, I did it.